אהלן, לפני שאנחנו ממשיכים בדברים הטכניים, בואו נתמקד היום בסיפור שיש בתמונה. גם כשאנחנו מצלמים תמונת סטילס, קבועה, יציבה, סטטית, שהיא לא חלק מסרטון או מעלילה שלמה, אנחנו יכולים לשים לב לסיפור שהולך ומתגלגל ומסקרן בתוך התמונה היציבה והפשוטה הזאת. כמובן שככל שיהיו בתמונה דמויות, יהיה יותר קל לזהות גיבור ורצון ומחסום, אלמנטים שנדרשים בתוספת לעוד כשאנחנו באים ליצור סרטון. אבל גם כשמדובר בחפצים, נוכל תמיד להשליך עליהם את אותו עולם דימויים שאנחנו מכירים מהמערכות יחסים בין אנשים. וכמו שבספרות, בסיפור ובמבנה של תסריט, יש לנו אקספוזיציה, הצגת הדמויות, העולם שבו הן פועלות, הגיבור, האנטי גיבור, ועוד רכיבים שאנחנו מרחיבים בקורס המורחב. כאן אנחנו בתמונה מנסים לבטא את אותו רעיון באמצעים הפשוטים שבידינו, שהם הדבר שהוא הנושא של התמונה, הוא בדרך כלל יהווה עבורנו את הגיבור, הכיוון שאליו הוא מוטה, הרקע בדרך כלל ישמש לנו כהבנה של העולם שבו אנחנו פועלים, והדברים שנמצאים סביבו בפוקוס או לא בפוקוס, כשיש אליהם קווים מוליכים או כשהם נמצאים באיזושהי מערכת יחסים מול הדמות או החפץ המצולם, ינסו לשדר לנו העצמה לסיפור שאותו עיפרון מנסה לבטא על הדף, או לסיפור שאותו ילד רוצה בשוק ההומה אדם. וככה לכל צילום, ככל שאנחנו מודעים לרציונל הזה ומתרגלים אותו, אנחנו יכולים להוסיף גם נופך שמעביר איזה רגע משמעותי, מעביר איזה תחושה שיש פה מתח, שיש פה רצון, שיש פה סיפור. וכאן ניגע בעוד נקודה שיכולה להיות יותר פשוטה מהעברת סיפור בתמונה, זה להעביר רגש בתמונה. כבר דיברנו על הזוויות הנמוכות, הגבוהות, על גדלי שוטים, וכאן אני רוצה שתשימו לב לא רק לאלמנטים שאתם נעזרים בהם, הטכניים כמו שדיברנו, אלא גם לרגש שלכם. עם איזה רגש אני ניגש לצלם את התמונה הזאת? וקחו לכם תרגיל, שימו לב לאיזשהו רגש שעובר בכם, שמחה, כאב, געגוע, אהבה, כעס, גאות, כל רגש שקיים כרגע בתוככם, ונסו במקום שבו אתם נמצאים, אם זה בתוך הבית, בגינה, בתוך הקילומטר הקרוב אליכם, לצלם 3 תמונות, 4 תמונות שמבטאות את הרגש הזה. יכול להיות שאם זה בדידות, אז זה יהיה כיסא ריק, אם זה שמחה, זה יהיה איזה סמיילי שמודבק על איזה לוח סטיקרים, אין סוף אפשרויות ודוגמאות. נסו להתמקד ברגש שאתם מרגישים, ולראות איך אתם נותנים לו ביטוי בתמונה עצמה, בזווית, במיקום, בכל האלמנטים שדיברנו עד כה, אבל בעיקר בתשומת הלב שלכם. ותנסו לראות אם יש הבדל בין תמונה שצילמתם עם תשומת לב כזו, עם רצון להעביר רגש מסוים, לבין תמונה שצילמתם רק עם כל הכללים והשכל המתוחכם, אבל כשהרגש לא היה שם. אם תצליחו להכניס גם סיפור בתמונה, בכלל, את הכי משובחת בעיניכם, שלחו לי, קבלו פידבק ונרוץ הלאה.